הכי טבעי שזה יהיה בלי מע"מ. רק בעדן טבע מרקט, ורק היום, מחר וביום שישי. כל החנות בלי מע"מ. עדן טבע, מלא מלא בריאות. לא כולל את הוויטמינים ומותנה בקנייה ביותר מ-100 שקלים. כפוף לתקנון. ערב טוב, השעה 6 באולפן ארגש אילוני. בית משפט השלום בראשון לציון האריך ביממה את מעצרו של חבר הכנסת באסל רטס, שנעצר בשבוע שעבר בחשד שהבריח טלפונים ניידים לאסירים ביטחוניים. עשרות פעילי בל"ד הפגינו מול...